ואת כעת להזמין את פרופסור דניאל ברטל מבית ספר לחינוך כאן באוניברסיטה לשאת את הרצאת הפתיחה. אז זהו, יש לי כאן אתגר באמת קשה מאוד, כי מה שאני בדרך כלל מלמד במשך חודשים רבים את נושא של הסכסוך ומהי תרבות הסכסוך, עליי היום ב-20 דקות לגלות את הסוד, אז נראה אם אפשר לעשות. לפעמים זה יתרון. לפעמים, נכון. לא בטוח במקרה כזה, אבל כן, אפשר תמיד לנסות. הנה, אני אנסה. אז אני רוצה להציג לכם את התופעה המאומציות חברתית, פוליטית, תרבותית וחינוכית, שאני קורא לה תרבות של סכסוך, ולומר שהיא איננה ייחודית לנו, זו תופעה אוניברסלית, שמתפתחת בקרב חברות שנמצאות לאורך שנים, לפעמים מאות, עשרות, בסכסוך בלתי נשלט. הטענה הראשונה שלי תהיה שבשנות ה-40-70 תרבות של סכסוך הייתה דומיננטית, הגמונית, מונוליטית בחברה היהודית בישראל, ומאז שנות ה-70 ההגמוניה הזאת החלה להיסדק והתחילו להתפתח מסרים חדשים, אתוס, זה לוקח הרבה מאוד זמן, ואם אנחנו מסתכלים היום, אני חושב שעדיין התרבות סכסוך היא די דומיננטית, היא בוודאי נמצאת בקרב האליטות פוליטיות השולטות. עם זאת, אנחנו יכולים לראות שינויים לא תמיד מעמיקים, אם כי בעיקר במטרות ותפיסת האחר, שצריך לשאת ולתת כדי להגיע לאיזשהו פתרון, בעיקר מסיבות אינסטרומנטליות, ואולי ציפי לבני היא המייצגת הנאמנה, ויחד עם אולמרט, את התפיסה הזאת, ובכל זאת אנחנו יכולים לראות לפחות בקרב כ-20%, 25%, אנחנו לא יודעים את המספרים, של צמיחה איטית אבל עקבית של אתוס אלטרנטיבי שהוא מביע עמדות שונות לגמרי מהעמדות ואמונות של תרבות הסכסוך, ואנחנו יכולים למצוא שני איים. אי אחד זאת התרבות, ואם תחשבו רק על סרט כמו שומרי הסף, ואקדמיה שאף אחד לא מתעניין בה, עם מאות הדוקטורנטים ומאסטרנטים וספרים שמציגים לנו תמונה מאוד מאוד שונה ממה שמדברת ההנהגה הפוליטית, אבל כמו שאמרנו זה הולך לריק. וזאת החדשה הטובה. החדשה הרעה שאני רוצה להתחלק איתכם היא שלא רק שתרבות הסכסוך עדיין מושרשת עמוק, אלא גם ששינוי תרבות הסכסוך אצל אדם ברמה אינדיבידואלית וקולקטיבית, זה בעצם דומה. אני כל הזמן חשבתי על מטאפורה, והגעתי למטאפורה, זה כמו העברה של קבוצה או אדם על דתם. ותחשבו שהייתם נכנסים לעדה החרדית והייתם אומרים, רבותיי, יש לי גילוי בלתי רגיל, אין אלוהים. אין אלוהים, הייתם משכנעים, ואני רוצה לשכנע אותך, אני אשב, שעתיים, שלוש, יומיים אני אשב. ככה ברמה הזאת, כשאתה מדבר עם אנשים שאצלם תרבות הסכסוך מאוד מושרשת, והחדשה הרעה היא עוד יותר רעה, מכיוון שאני בשנים האחרונות הפניתי את כיוון המחקר לילדים הקטנים, בגיל 5, 6 ו-4, ומה שאני רואה שמה, שתהליך הסוציאליזציה הישראלית של החברה היהודית בישראל, מרגע שהתינוק יוצא לעולם, ואני רואה את זה בגן, אני רואה את זה בבית ספר ובצבא, הוא ממש ממש בכיוון של בניית תרבות של סכסוך, זאת אומרת במסגרת הזאת, רק תחשבו על הסמלים השונים, התקסים השונים שעובר הילד, והדבר המעניין הוא, ובזה אני אתחיל את ההרצאה,
כשאני מסתכל על הילדים קטנים בגיל 5-6, אפילו של הורים שבאים ממחנה שנקרא לו כרגע מחנה השלום, הם מדקלמים את עקרונות אתוס הסכסוך, מכיוון שההורים שלהם לא מדברים איתם על הנושאים האלה. ויש לי חדשה עוד יותר גרועה, בניגוד, תקשיבו טוב מה שאני אומר, בניגוד לציונות הדתית, ששם האינדוקטרינציה מתחילה מגיל מאוד מאוד צעיר. ובעצם הילדים בגיל 5-6, לא משנה מאיפה הם באים, הם מדקלמים את אותו הדבר, ואחר כך מתחילה סוציאליזציה של ההורים, והסיפור הוא באמת עצוב. ובכן, כמו שאני אמרתי, שתי הנחות יסוד כדי לצאת למסע שלי, שההתנסויות הקולקטיביות שמדברות על אלימות וקשיים חמורים ומתמשכים במשך עשרות שנים, אנחנו מדברים על סכסוך של 100 שנה, בתנאים של הקשר של סכסוך בלתי נשלט, שהוא טוטלי, הוא אלים, עומד בסדר היום על מטרות אקזיסטנציאליות עם השקעות אדירות, מעצבות לא רק תודעה של הפרט, אלא משפיעות באופן משמעותי על התרבות הכללית של החברה. ולכן במציאות הזאת אלה ההנחות היסוד. מישהו שאל מה זאת תרבות הסכסוך, ובכן במציאות הזאת, בהקשר הזה, מתפתחת תרבות של סכסוך אשר מזינה את המשכו ומהווה חסם מהותי לתהליך של שלום. אז תראו, אני רוצה בקיצור, כמו שאמרתי, מה שאני עושה עם הסטודנטים שלי במשך שנה, אני אנסה לעשות את זה כרגע ב5 דקות. תראו את המודל, איך אני מאמין, איך הוא עובד. אז כדי להבין את הסיפור, קודם כל צריך ללכת להקשר. את ההקשר תיארתי במברק, זה הקשר קשה. וכשאני מדבר ישראלים, אני מתאר לעצמי שאני לא צריך לשכנע אתכם, כל אחד יודע על מה אני מדבר. קשה לי להסביר את זה לדנים, לניו זלנדים, אבל לנו, כולנו בעיקוד שאני רואה את שרות הסיבה, יכולים בפרספקטיבה לדעת מה המשמעות של חיים בהקשר של סכסוך. מה שקורה, אני טוען, שלב הבא, שהמציאות הזאת, ההקשר הזה, מביא לתופעות פסיכולוגיות רחבות, כמו, תחשבו, לחץ, קושי, אי-ודאות. אתם יודעים מתי תהיה מלחמה הבאה? לא יודעים, יכולה לפרוץ. אנחנו מדברים על אבדות כל פעם, לפעמים יותר, לפעמים פחות, סבל, יחד עם זה קצת סולידריות. והמציאות הזאת מעמידה בפני החברה וגם בפני ההנהגה אתגרים, איך לספק את הצרכים של הציבור, שיחיה בביטחון, שיחיה בוודאות, איך להתמודד עם הלחץ ואיך לנצח בסכסוך הארוך הזה. ומה שאני רוצה לטעון, אז בוודאי אתם תגידו, אז אנחנו יודעים מה צריך לעשות, להשקיע במרכבה מספר 6, לקנות את המטוס הפנטום המתקדם 35, וזאת ההשקעה לא רק, זה גם, והממשלה עושה את זה יוצא מן הכלל, היא משקיעה מיליארדים. אבל אני רוצה לטעון שיש עוד השקעה, והיא פסיכולוגית, והיא הולכת כל הזמן. אם תשמעו לנאומים של נתניהו ושל המנהיגים אחרים, לא רק נתניהו, אתם תראו את ההשקעה הזאת האדירה שהיא מבנה לנו את הרגשות, את האמונות, את העמדות, וזה עובר, מה שקצת רמז לנו, מוטי, דרך ערוצי התקשורת. אני כמעט ולא רציתי, אבל הוא פתח את זה. אני מקשיב לאריה גולן, ואף פעם בבוקר, כל בוקר, לא פעם אחת, ואני אף פעם לא יודע אם הוא שר התקשורת של נתניהו, או הוא עיתונאי, למרות שמזמן, לא מזמן, קיבל פרס על עיתונאות יוצאת מן הכלל. זה כל כך בולט, כל כך מקומם, שאני לא יודע מה לעשות. עומד חסר אונים, ומבין שעם ישראל מקשיב לו,
וחושב שאלה הן ידיעות אמיתיות שמביעות מציאות, בלי שום אלטרנטיבה. אז זהו, ככה זה עובר דרך ערוצי התקשורת, ובסופו של דבר זה מתגבש לפי אותה תונה, מה שאני אומר, לאתוס ולזיכרון קולקטיבי, שמאפשר לנו לדעת מה קרה בעבר, הקונפליקט התגלגל, בין זה לבין היסטוריוגרפיה אין שום קשר, אני מדבר על זיכרון קולקטיבי שמשרת את הצרכים של ההווה, מה שאתה הזכרת, להשפות למשל את המציאות של היום למציאות של 36, 37, ויש פה גם בניית רגשות של פחדים, הולכים מיד להפציץ, להשמיד. בסופו של דבר יש פה תהליך של תרבות, יש פה מיסוד, יש פה הפצה דרך מוסדות החברה, התרבות, מערכת החינוך, דרך תקסים, ובסופו של דבר צומחת תרבות של סכסוך. זאת תרבות של סכסוך. אז תשאלו אותי עכשיו, מה הן התמות המרכזיות, ואני רוצה לעבור במהירות רבה על התמות. אני רוצה לטעון שתרבות הסכסוך יש לה בסיס תוכני. זאת אומרת, זה לא סתם טקס, זה לא סתם ספר לימוד, זה לא סתם נאום, אלא יש לנו תכנים, והטענה היא שאלה הם תכנים אוניברסליים. אתם מוצאים את התכנים האלה אצל פרוטסטנטים וקתולים ותמילים וסינגלים, ואצל קורדים וטורקים, ואתם מוצאים אותם אצל צ'צ'נים ורוסים, אלה אותם התכנים. א', צדקת הדרך. אנחנו צודקים. המטרות שלנו צודקות. וצריך לבנות סיפור למה אנחנו צודקים. והמטרות שלהם לא. הן לא צודקות. לגבי הביטחון, יש איומים. מכיוון שכל החברות שנמצאות בסכסוך בלתי פוסק, הן נמצאות בסביבה של חוסר ביטחון. זה יכול להיות גם תרבותית. זה לא מוכרח להיות רק קימויומית. הבסקים הייתה להם בעיה של ביטחון תרבותי. לא יכלו לדבר בשפתם. לא יכלו לבטא את המנהגים שלהם. לכן הייתה סכנה. אחר כך ישנה דה-הומניזציה, מה שאני קורא דה-לגיטימציה של היריב. כי אם המטרות שלנו צודקות, והם אלימים כלפינו, הם מוכרחים להיות נבלות. הרי לא יכול להיות אחרת. איך יכול להיות שהם לא מבינים שהמטרות שלנו צודקות? איך הם לא מבינים, הפרוטסטנטים האלה, הטמבלים, שהמטרות של הקתולים, אנחנו רוצים שוויון, אנחנו רוצים צדק כלכלי וחברתי. והם לא מבינים, הם מוכרחים להיות, ומה שאתם רוצים, יכולים להיות ג'וקים, כמו שקראו להם, טוצי, הוטו קראו לטוצים, הם יכולים להיות זאבים, כמו שקוראים הרוסים לצ'צ'נים, הם יכולים להיות כולם טרוריסטים, כמו שהיהודים קוראים לפלסטינאים, הם יכולים להיות קולוניאליסטים ואימפריאליסטים, כמו שהפלסטינאים קוראים לנו, יש לזה באמת רפרטואר רחב מאוד. לעמים יש באמת דמיון גדול כדי לקרוא לעמים אחרים באויבים. יחד עם זה, כניגוד, התמה הנוספת, אנחנו המוסריים. בניגוד להם, שהם נבלות, אנחנו מוסריים. אנחנו, יש לנו את הצבא המוסרי ביותר בעולם. רמטכ"ל, נשיא, ראש הממשלה, כל הזמן חוזרים על המסר הזה, והוא בהחלט נקלט בקרב המונים. אנחנו הקורבנות של הסכסוך הזה. זאת אומרת, וזה מאבק תמיד בין שני היריבים, בצורה בלתי תלויה למעמד הצבאי של הצד. רבותיי, הרוסים חושבים שהם קורבנות בסכסוך הצ'כני.
ויש להם הוכחות. אם זה בית חולים שנתפס, ואם זה בית ספר, ואם זה פלישה של הצ'צ'נים לתיאטרון במוסקבה, הם טרוריסטים, הם פוגעים בנו, אנחנו הקורבנות. וככה הצ'צ'נים, וככה פרוטסטנטים, קתולים, יהודים, פלסטינאים, כולם קורבנות של הסכסוך. בוודאי עולה פטריוטיזם, צריך לטפח פטריוטיזם. ללא פטריוטיזם לא יהיה גיוס, ואנחנו חייבים חיילים מתנדבים שיקריבו את חייהם, כי ברגע שלא התנדבו האנשים, הסכסוך נגמר. אין. ויש סכסוכים שלא התרוממו כי לא הצליחו לגייס. הבריגדות האדומות לא הצליחו לגייס אנשים כדי שיצטרפו אליהם והסוף שלהם בבתי כלא ולא יתרומם. אתה צריך אנשים שיהיו מוכנים לפעמים לעזוב משפחות בהקרבה גדולה מאוד, בייחוד כאלה שאין להם ממסד וארגון פורמלי שמגייס. תמילים לא היה להם, צ'צ'נים לא היה להם. אדם צריך לעזוב את המשפחה, להאמין בצדקת הדרך ולהתגייס כדי להילחם נגד האחר מתוך הקרבה עצמית, וחלק מהם לא חוזר. וצריך אחדות. ויחד עם זה צריך כמובן איזה אור בקצה המנהרה, ולהאמין שיהיה שלום. השלום הוא, אנחנו תמיד תמיד רוצים שלום. איך אמר נתניהו, סיפרת לכם בפעם שעברה, 63 שנה ישראל מושיטה יד לשלום והיא לא נענתה. ובאמת רוב האנשים כך מאמינים, שמדינת ישראל הייתה שואפת שלום מיום הקמתה. פלסטינאים מאמינים אותו דבר, הפרוטסטנטים מאמינים אותו דבר, הצ'צ'נים מאמינים אותו דבר. ואני אגיד לכם איך הגעתי לתמה הזאת. כשהסתכלתי, עלה לי בראש פתאום, מה חשב היטלר ביוני 21, 1941, כששולח את הצבאות לברית המועצות, לברבוסה. והלכתי, הרי הוא צריך, הוא קרא היסטוריה, הוא ידע מה קרה לנפוליאון. מה הוא דיבר ברייכסטאג? על השלום שיהיה אחרי הקרב האחרון שיהיה. אפיוני התרבות הם שתמות שאתם ראיתם יוצרות ראיית עולם, תקשיבו טוב, אידיאולוגית. אידיאולוגית, לא במקרה השפיתי את זה לאדם דתי. האדם שהוא מאמין בסכסוך הזה הוא אידיאולוגי. ויש בו הרבה מאוד הדרה של אלימות, הרבה מאוד הדרה של אלימות. עכשיו, יש לכל חברה את התכנים הייחודיים לה שממלאות. זאת אומרת, אם תיקחו את התמה, ההדרה העצמית, או דה-לגיטימציה, אז כל חברה מכניסה את התכנים. אמרת לכם, ההוטו קראו לטוצי ג'וקים. אני אומר לכם, ג'וקים. ברדיו קראו להם ג'וקים, וזה התוכן המסוים. הסמלים הייחודיים של תרבות הסכסוך באים לידי ביטוי דרך תכנים שונים. זאת אומרת, אתה לוקח את הגבורה ואתה יכול לדבר על טרומפלדור, לוחמי גטו ורשה, מצדה. זאת אומרת, יש לנו כל מיני תכנים ואתה יכול לספר על זה בצורות שונות, דרך ספרים, כעסים, אומנות, לצייר את טרומפלדור, לעשות פסל לטרומפלדור, לספר סיפור על טרומפלדור בדרכים שונים. והם בסופו של דבר, כל הסימלים האלה הופכים לחלק רוטיני מחיי הסכסוך, כאשר האנשים שחיים בתרבות הזאת רואים את זה כמשהו נורמלי לחלוטין. זה כיוון אחרון של מחקר שלי, והייתי רק על זה יכול לדבר איתכם 3-4 שעות. אנחנו מוצאים שאנשים, וזה מפליא אותי, כי נניח עד שנות ה-60 אנשים לא יצאו לחוץ לארץ, אז חיו פה וחשבו שזה נורמלי.
אבל עכשיו יוצאים מאות אלפים וחוזרים לכאן וחושבים שזה נורמלי עדיין לחיות ולראות מאות ואלפי חיילים עם רובים, זה חלק מהמציאות שלנו. אז עכשיו תגידו שהוא מקשקש, אז אני החלטתי במקום לדבר, להראות לכם את זה ויזואלי. אז קודם כל אני רוצה להראות לכם ייצוגי תרבות הסכסוך בתחומים שונים, אנדרטאות, תמונות, תקסים, ובבקשה, אתם בוודאי מכירים על מה אני מדבר כאן, פסלים, תקסים בבית ספר, תסתכלו על כל שעל ושעל, ספרים, אבא שלי שריונאי, אבא שלי טייס, אבא שלי צנחן, תחשבו על הספרים דני דין שגדלנו עליהם, תמיד הערבים מטומטמים, אידיוטים, הילדים מתגברים עליהם, וזה ישנו. תחשבו על אח שלי חייל, תחשבו על בומים הגדולים שהיה לנו בסוף מלחמת, תחשבו על דבר כזה, מצעד יום עצמאות בחדר ילדים, מוכרים לילדים צעצועים, מה טנקים, ותסתכלו אחד אחד, כן, מוזיאונים, ילדים קטנים מניחים, בגיל הגן מניחים, יש לנו מוניטורינג שמשגיח עלינו, הישראלי אקדמיה מוניטור, שחס וחלילה דני ברטל לא יגיד משהו שיפגע בדימוי העצמי החיובי. תסתכלו על פוסטרים שהיו, תחשבו על אומנות, ספרים, פסלים. כן? גדנה, שנה טובה, שנת שלום ושגשוג, מצעדים, סרטים, מחזות. זאת תרבות של סכסוך. קאמרי מתגייס לצהל, רחובות, ישובים. ועכשיו אני רוצה גם להראות לכם את החלק אולי היותר חיובי, אבל זה עניין של ערכים. ואני גילוי נאות אומר לכם דעותיי פה, כדי שלא. ובכן, אנחנו יכולים לראות בצד ימין למעלה למעלה, מלכת אמבטיה, מישהו זוכר? 1970. 1970 היא הציגה נדמה לי 18 פעמים ונסגרה. זה היה אולי הנצנוץ הראשון, הסימן הראשון. אבל אחר כך אנחנו רואים ההפגנה הגדולה של 82. היום שומרים הסף, שומרי הסף, שזה ראשי שבק שמספרים לנו על הטמטום הגדול של הכיבוש. סרט, לבנון, כמובן. מי שהיה מכם ב... דבר של יום זיכרון האלטרנטיבי. הייתי שם, לא האמנתי. אלפים עמדו בתור כדי להיכנס לשם. שלטון החוק, מי שלא ראה את הסרט הזה, חובה. כפר אז, הבנתי פופולו. יצירות אמנות שונות, דמויות שהובילו. זוכרים, לייבוביץ' לימד אותי מבוא לפסיכולוגיה פיזיולוגית ב-67, לקח תמיד 20 דקות מהשיעור, כל שיעור, במקום לדבר פיזיולוגיה, דיבר על פוליטיקה. וניבא מה יהיה פה עם הרבה מאוד צדק. גדעון לוי, עכשיו, איך קורה? איך אני? אתה עוד 3-4 דקות. כן? נסיים. תראו, לתרבות של סכסוך, יש מחירים. הנושאים מקבלים משקל בהחלטות, אנחנו יודעים, של הממשלה, של הכנסת. כמובן נושאים האחרים שמים בצד, נושאים בוערים, כולנו עומדים בפקקים מחרידים שהולכים ונעלמים ונערמים. אנחנו יודעים שה
השכפה הצבאית יש לה השפעה אדירה מי אלה שמסבירים לנו באופן קבוע בטלוויזיה וברדיו, תמיד מסבירים בדרך מסוימת מה קורה, השפעתם, הם יכולים להיות ראשי הקונצרנים, מנהלי בתי ספר, מנהלי המוזיאונים. זה בוודאי מקבע את הבדלי תפקידי המינים, למרות שחלה פה התקדמות, אבל אין שום ספק שחלה הידרדרות בחברה הישראלית של זכויות אדם לפי קודים של קהילה בינלאומית, ובהרבה מאוד פעמים המנהיגות שלנו לא מבינה על מה מדברים איתה, ודמוקרטיה הולכת ונחלשת. אנחנו ניסינו בספר על השפעות הכיבוש להעביר את הדבר הזה, וגם חדירה של אלימות החל מהדרכים, יש כאלה שטוענים שזאת אחת ההשפעות לתוך ואילגליות לתוך החברה, לאור מה שקורה כשהממשלה, ראיתם את הכותרת של אתמול או שלשום בעיתון הארץ, שהממשלה איננה מקיימת את הוראות של בית המשפט העליון, אז למה שאדם ישלם את המיסים? ולכן המציאות היא קשה, ואני רוצה לקשור, אם תאפשר לי ככה דקה להראות לכם, אנחנו לקראת הכנס עשינו סקר קטן בקרב האוכלוסייה הישראלית. אני רוצה להתחלק איתכם בתוצאות, מכיוון שההרצאות יהיו בעיקר על התקשורת, אז בואו נראה איך התקשורת מסתכלת, איך הציבור היהודי בישראל מסתכל על התקשורת. אז ככה, אחד הדברים המעניינים, שאני כבר יכול להגיד, תרשו לי כמה דברים כאלה מברקים, שהציבור היהודי בישראל די עוקב אחר מה שקורה. תסתכלו, באופן די ידוק זה אומר שאנשים רבים, לפחות אפילו כמה פעמים ביום וגם ביום ויומיים, עוקפים אחרי הסכסוך, אני מדבר, לא כרגע. עכשיו, אחד הממצאים שיעניין אתכם, שדווקא השמאל עוקף פחות. נשבר לו, מתייאש, עוקף פחות. איך היית מעריך באופן כללי עברת המידע על הסכסוך הישראלי באמצעי התקשורת? אז תסתכלו, תופעה מאוד מעניינת, שרוב הציבור חושב שהתקשורת נוטה שמאלה. אבל כשאתה מסתכל פנימה, אתה רואה תופעה, הימין, שהוא ברובו היום, ממש הרי בסביבות ה-40-50% מהציבור מגדיר את עצמו היום כימין, וכשמאל אנחנו מגיעים ל-18-20%, השמאל חושב שהתקשורת היא ימנית, רוב הציבור חושב שהיא שמאלנית. עכשיו, האם לדעתך, תקשיבו טוב, בתקופת שגרה, ללא מלחמה, אמצעי התקשורת הישראלים צריכים לייצג את העמדה הישראלית? הפתעה. דווקא הפתעה. מתברר שגם הימין שמאל היה רוצה בימי שגרה שהתקשורת 54% שהיא תהיה נאוטרלית. לא כללי. זאת אומרת, אנחנו שאלנו את ההגדרה העצמית של בני אדם. האם לדעתך אמצעי התקשורת בישראל צריכים לפרסם מידע אמין על מעשים לא מוסריים שמבצעת הממשלה בענייני הסכסוך הישראלי-פלסטיני? ובכן, 56 חושבים שצריכה לפרסם. כמובן, בדברים האלה יש הבדל ממש דרמטי בין אנשי שמאל וימין. זאת אומרת, באמת, אני לא שברתי את זה כי ידעתי שאפריים יצעק עליי, אז לא רציתי. אבל כשבא לענייני צהל, אז תסתכלו, התמונה משתנה. אמצעי התקשורת צריכים לפרסם מידע אמין על מעשים לא מוסריים שמבצע צהל. שמבצע צהל זה סיפור אחר, זה הילדים שלנו, הנכדים שלנו, ואז אנחנו מגינים עליהם. באיזה מידה מדינת ישראל, עכשיו שני השקפים האחרונים, אפרים, צריכה להפעיל צנזורה
מציאות של סכסוך ישראלי. 58% מהציבור חושב שצריך להפעיל צנזורה. שוב פעם, הבדל דרמטי בין אנשי שמאל שחושבים שלא צריך להפעיל צנזורה, ובין ימין שחושבים שצריך להפעיל צנזורה. ונושא שמאוד מאוד מעניין אותי, אני חוקר אותו עכשיו הרבה מאוד, באיזה מידה במציאות של סכסוך ישראלי-פלסטיני, אנשי התקשורת צריכים לגזור על עצמם צנזורה עצמית, ותסתכלו, כמעט 60%, זאת אומרת, יותר מאשר צנזורה. הציבור חושב שהעיתונאים צריכים לגזור על עצמם צנזורה, ושוב פעם הבדל גדול מאוד בין אנשי שמאל ואנשי ימין שחושבים אחרת. רבותיי, הגענו לסוף. הייתי נורא. תודה רבה.